גמרא בבא בתרא צדיק ח', כתוב בספר בן סירא, הכל שקלתי בכף מאזניים ולא מצאתי קל מסובין. אומר הרב יעקב גלינסקי זיכרונו לחיי העולם הבא, איני מבין במה מדובר. אם מדובר בפריט בודד, בגרגיר של אבק, הרי הוא קל ממנו. אם מדובר בנפח, פלומות פוך קלות יותר. אם מדובר במשקל, קילו סובין וקילו ברזל שוקלים כאחד, למעט כוון בן סירא. בן סירא זה היה בן של ירמיהו הנביא. והוא אומר, הכל שקלתי בכף מאזניים ולא מצאתי קל מסובין. אז רש"י אומר שזה גרוע, זה פסולת. אבל מבאר הרב יעקב גלינסקי על פי דברי המהרש"א, והוא מסביר את דבריו בדוגמה. דופקים בדלתי באישון לילה, אני פותח, יהודי נכנס, בהול, לחוץ, אולי יש לך 2,000 שקל להלוות לי, חייב להחזיר חוב, אחזיר לך עד חצות לילה. מצא חן בעיניי, סוף סוף יהודי שלחוץ מחוב. אמרתי לו, בגמ"ח אין כסף, אבל אלווה לך מכספי האישי לחודש ימים. כמה שמח. ליתר ביטחון, טלפנתי אליו ערב קודם להזכיר. כן, הוא זוכר. לא אוכל לבוא בעצמי, אשלח את הילדים. הודיתי לו. ותמאתי, כמה ילדים צריך לשלוח כדי להחזיר 2,000 שקלים? למחרת ראיתי, יש לו 9 ילדים בלי עין הרע, והוא שלח את כולם, דפקו בדלת, בקושי נכנסו, כל אחד סוחב שק ענק, תפוח. מה זה, אני שואל? סובין. מה? אומרים, כן, סובין, איפה להניח? סובין? ואז הכתה בי ההכרה כברק וכרעם. ודאי, פסוק מפורש הוא, גמרא מפורשת. הפסוק בשמות כ"א ל"ד כתוב, כסף ישיב לבעליו. ישיב לרבות שווה כסף ואפילו סובין. בבא קמא דף זן עמוד א', עמוד ב'. כן, אז הרב אומר שבהלוואה זה לא כך לפי התוספות בדף תיס, וזה רק בנזיקין. אוקיי, בינתיים, או בפדיון עבד עברי. בינתיים רבי ינקלה הביא לנו כך את הציור לפי המהרש"א, וצריך לבדוק את המהרש"א בפנים. מכל מקום אומר כאן, 7 שקים ענקיים ותפוחים סביב השולחן ועוד 2 עליו. 9 שקים של סובין, 9 ילדים כל אחד שק, בשווי של 2,000 שקלים. הוא החזיר את ההלוואה, הוא החזיר אותה בזמנה, הוא קיים מצוות פריעת בעל חוב כדינא דגמורי, צדיק הוא, אבל אינו בגדר לווה רשע ולא ישלם, חלילה, זה לא. אבל אני, מה אני אעשה בזה?
זה תלוי רק בי. בפירוש אמרו שבמטלטלין כל מין למת אבו, שאם אינו נמכר כאן ימכר במקום אחר. אז אם דווקא ארצה, אם אני אתעקש, אני יכול לברר מי סוחר בסובין, להזמין מסעית, להוריד את התשעה סקים למטה, להעמיס על המסעית, לנסוע ולמכור. אבל אם אני ארצה, אני אוכל כמובן להשאיר אותם בסלון, תשעה סקים, לתצרוכת אישית. כי אומרים שכפית סובין כל יום בגביע לבן זה מועיל לבריאות. הוא לא רשע, הוא לא רשע, אבל הוא קל שבקלים. הוא בסך הכל לא בן אדם. אני נותן לך 2,000 שקלים, אתה נותן לי 9 שקים של סובין. עשיתי לך טובה, עמדתי לך בשעת דוחקך, וכך אתה משיב לי. וזה לא רק בהלוואה ולא רק בסובין, גם בין חברים, גם בין בני זוג, גם בין ילדים והורים, גם כשעושים וגם כשנותנים, כמה פעמים נותנים סובין? צריך להיזהר, כי כמה פעמים נותנים גם סובין? נותנים דברים שהם לא באמת שווה ערך למה שקיבלו או מה שראוי. נותנים פסולת, פסולת בהתייחסות, בהתנהגות, בהשבה, בכפיות טובה וכו' וכו' וכו'. אבל יש יותר גרועים מזה, לא נעמוד על זה, רק נזכיר. הגמרא אומרת שבן סירה אמר, הכל שקלתי בכף מוזניים ולא מצאתי קל מסובין. דהיינו דבר שהוא יותר גרוע מסובין. אבל הגמרא ממשיכה ואומרת, וקל מסובין חתן הדר בבית חמיב, וקל מחתן אורח שמכניס אורח. עושים לך טובה, נותנים לך אירוח, אז אתה מזמין עוד אחד, מאמין, מייבש את המערח ותוקע לו עוד אחד, בלי רשות, בלי כלום, הוצאות על מי, אולי לא רוצה, אולי לא נעים לו, אולי אין לו, אולי לא מוכן, אני לא יודע מה, מה אתה עושה? זה יותר גרוע מהסובין שאמרנו. ויש יותר קל מאורח כזה, משיב דבר בטרם ישמע. זה אתם מכירים הרבה, יש הרבה כאלה שישר הוא עונה לך, לא שמע אפילו מה אתה מדבר, הוא כבר עונה. שנאמר משיב דבר בטרם ישמע, איוולת היא לא וכלימה. אז זה רק ככה, לזכור שיש דברים גם יותר קרועים ממה שאמר בן סירה לפי דברי הגמרא, וצריך לעיין בכל דבר ודבר לראות איך צריך להתנהג עם הבריות, לא להיות בבחינת מחזיר סובין. תזכרו את זה, יש דבר כזה. רבי חנניה בן הגשי אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח, הרבו להם תורו ומסוות, שנאמור אדוני חובס למען צדקו יחדיל תורו ויאדיר.